אמר הלכה, לעילוי נשמת הרב חיים קניבסקי, חכם שלום הכהן בן תופח המלכה, והרב אורי זוהר, והרב שמעון בן חביב, הזכר צדיקים וקדושים לברכה, זכותם יגן עלינו ועל כל ישראל, ולהבדיל לרפואת דוד בן רבקה ומשה בן אלנה, שקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף, השתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. הלכה בהלכות שבת בדין של מוקצה. בשבת אסור להחזיק או לטלטל בהמה, חיה או עוף. כל אלו בכלל מוקצה, כמו עצים ואבנים. אסור לטלטל אותם. למה? כיוון שהם לא ראויים לשבת לשום שימוש. עד רבה, לאדם אפילו יש לו בעלי חיים שבדרך כלל מהלך השבוע הוא רוכב עליהם, משתמש בהם. בתורה כתוב למען ינוח שורך וחמוריך. דורשת הגמרא, זה לא רק שור וחמור. זה כל דבר שיש לאדם בעלי חיים, אסור לו להשתמש איתם ביום שבת. גם אם יש לו עוף שקופץ לו בבית, יש לו איזה תרנגול שמקפץ בבית ועלול לשבור לו כלים, גם כן אסור לו לתפוס את התרנגול בידיים ולהכניס אותו לכלוב שלו, לאיפה שהוא נמצא. כל בעל חי בשבת נקרא מוקצה. אם כתוב שאם אדם יש לו אפרוחים, אפרוחים שהוא רוצה שהאפרוחים יעלו, ירדו, אז כתוב שמותר לשים סל או איזה מדרגה בשביל שאין להם אפשרות לעלות או לרדת, אבל באפרוחים עצמם אסור לו לגעת בהם. אותו דבר, אדם שיש לו אקווריום, שיש שם דגים, דגי זהב, שהוא משתמש איתם לנוי, שעשוע וכדומה, אסור בשבת להזיז אותו ממקום למקום, להזיז את האקווריום ממקום למקום. אותו דבר, אדם שיש לו טוקי בשבת, שעושה קולות או לא עושה קולות, הוא רוצה להשתעשע איתו בשבת, אסור לו בשבת לטלטל אותו, גם אם הוא משתמש לו בתור נוי, יש לו הנאה מזה, גם כן הדבר הזה הוא אסור. אותו דבר, אדם שמגדל כלב בבית, בשבת אסור לו להחזיק אותו. אסור להחזיק אותו, אתה רוצה לתת לו לאכול, אתה יכול לתת לו לאכול, אבל לא להרים אותו, לא לשאת אותו. כל הבעלי חיים יש להם דין של מוקצה ביום שבת. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.